תאמר לי, אפשר ללכת לים? מה פתאום ים? תראי איך נעים פה במזגן. גדול, משעמם לי, אפשר ללכת לגינה? מה פתאום גינה? חם מדי. גדול, משעמם לי, אפשר ללכת למגרש? מה לא הבנתם שחם? צריך אותו למוזיאון. מה? מוזיאון המדעי ירושלים. ירושלים? והוא גם ממוזג. סימונה עליי, יצאנו. שמעו שסגרתי לכם פינה לחופש הגדול, מוזיאון המדע ירושלים. בטוח כל יולי-אוגוסט מתאים לכל הגילאים, יש שם אירוע שנקרא החופש ליצור, עם הדפסות לתמימד מטורפות, משחקי הרכבות, סדנת יצירה של פירות לתמימד שאפשר לקחת הביתה, ובמיוחד ליולי-אוגוסט, שימו לב, מתחם, תעלות מים ופעילויות מצננות, מצוי להביא בגדי החלפה, ובימי חמישי מסיבות קצף ומוזיקה. כן, גם אני חטפתי כמו שאתם רואים. תקשיבו, אין מצב שאתם לא באים. זה מה שאני אוהבת בי, אומרים לי דון, תארגני פעילות שכל אחד יכול ליהנות ממנה, ואני שולפת. דונוס, לא מרגישים את המזגן מאחורה.